תרגיל מספר 18, תרגיל ה-shoulder bridge, שזה בעצם גשר כתפיים. אחד התרגילים האהובים עליי, ולפחות את חלקו אני חושבת שכמעט בכל שיעור שאני מעבירה, אתם תוכלו למצוא אותו. אז אנחנו נתחיל בשכיבה על הגב, ידיים ארוכות, ברכיים כפופות, מסתכלות על השמיים, על התקרה, בטח הזה פתוח. ואני מתחילה את התרגיל תמיד בלקחת אוויר ואני מגדילה את הקשת, יוצרת תנועה קטנה, ובהוצאת אוויר נצמיד את הגב התחתון, נשאב את הבטן ונתחיל לקלף את חוליות עמוד השדרה אחת אחרי השנייה למעלה. כשאנחנו עולים למעלה תמיד יש את הדחף הזה לעלות גבוה ולכווץ את הישבן. תנסו לגרום למתאמנים ולמתאמנות שלכם עד כמה שאפשר להיות עם הישבן יחסית משוחרר, לא ככה במאמץ שיוצר לחץ על הגב התחתון, לקחת אוויר, ללחוץ את הידיים, לנפח את הבטן, ובהוצאת אוויר הבטן נשאבת, ואנחנו נרצה להניח את החוליות אחת אחרי השנייה על המזרן, כשבסוף אנחנו נייצר תנועה קטנה, נגדיל את הקשת המותנית, נצמיד את הגב חזרה ונקלף את הגב. אז את התרגיל הזה, זה ככה הכנה לשולדר ברידג', תרגיל מעולה שאני משתמשת בו ממש הרבה, אפילו כהכנה לשיעורים לפעמים, כתרגילים ראשונים, אבל התרגיל עצמו, השולדר ברידג', זה בעצם אומר שרגל אחת נשארת ורגל שנייה מתיישרת ארוכה. עכשיו באופן אוטומטי, ברגע שהעליתי רגל אחת, האגן קצת יורד, אז אנחנו נרצה לשים ממש את הדגש שהאגן נשאר במקום. אוקיי, אנחנו ממש אפשר ככה לדבר על עצמות האגן, שישימו לב שנשארים באותו מקום. כתפיים פתוחות, ידיים לוחצות, וכשהרגל עולה, הכל נשאר יציב. אנחנו ניקח אוויר, נוריד את הרגל עד גובה הברך, ובהוצאת אוויר נרים את הרגל חזרה. ניקח אוויר בדרך למטה, נלחץ את הידיים, ובהוצאת אוויר עם שאיבת הבטן, הרגל עולה. אנחנו נרצה לשים לב שבעצם ברגע שהרגל עולה, לא הפלנו אף אחד מהצדדים וגם האגן לא ירד נמוך. אם אנחנו נראה שיש מתאמנת שמחזיקה ומתאמצת וכאובה, תמיד אפשר לבצע את התרגיל בדיוק באותה צורה. זה כמובן הרבה יותר עדין וזה גם משרת דברים אחרים, אבל זה יכול לתרום לאותה מתאמנת באמת להיות חלק מהשיעור, פשוט לבצע את התרגיל עם הישבן על המזרן. ידיים תעבוד על חיזוק הירך, ידיים תעבוד על הנשימה, הוא עדיין יצליח להיות חלק מהשיעור מבלי להרגיש מתוסכל. אבל אם הצלחנו ובאמת עשינו את התרגיל כמו שצריך, לקחנו אוויר בדרך למטה, נשים לב שהרגל לא יורדת נמוכה, כי פה מתחיל להיווצר לחץ בגב התחתון. אנחנו נרצה שהברך תעצור ליד הברך השנייה, ובהוצאת אוויר תעלה למעלה. אנחנו ניקח רגע נשימה לפני שנגיד להם לרדת למטה, בהוצאת אוויר נרד לאט ובעדינות חוליה אחרי חוליה, ורק אז כשנעלה נעבור לרגל השנייה. אז זה היה תרגיל ה-shoulder bridge, מקווה שנהנתם, ונתראה בתרגיל הבא.